זה חוזר עוד שבוע או שבועיים או יותר. זה חוזר, זה עצוב כשזה חולף, כשזה עובר. אך זה חוזר כמו ספינה המפליגה עד הסוף, אבל אלף אוניות במקומה חוזרות אלינו אל החוף. על כל חרצית, על כל רכבת הנובלת או נקטפת, יש תמיד ארבע, חמש או שש או שבע מאות ריחות. ועל כל שמש השוקע בליבי אני יודע, כי שמה יש תמיד אלפי זריחות. לכבודו של בארי הקטן, שכבר מכיר הרבה יותר שירים, הרבה אנשים מבוגרים עם שפם וסנטר כפול. העברית הוותיקה והישנה שכולנו גדלנו יחד עם רחלי, שהיא קודם כל היא זמרת חשובה, ודבר שני באמת המנוע החיפוש אחרי האיש הגדול. אשאיר לכם קודם כל מזל טוב על הולדת בארי, ובעזרת השם אנחנו נשמח מאוד להמשיך ולהגיע למקום הנפלא הזה כאן ברמת גן כדי לחגוג בעזרת השם עוד ילדים רבים. וראו את הופעתי כאן כאילו שהבאתי לכם צ'ק מתנה. אם אתם חושבים שרחלי התחילה לשיר,
במות דתי שלכם אלא טועים. יש גנטיקה בעולם. וקובי הוא גם בן תפילה מפורסם. וגם חצי חזן מפורסם. וגם סבא. יעלה ויבוא, סבא קובי אורוביץ. בבקשה. ערב טוב לכולם, מאוד לא רגיל האורות האלה. טיש הולדת קראו לזה. טיש כידוע הוא לא רק שירה, הוא גם סיפורי חסידים, שמענו כאן כבר מבני דוניכל, וגם קצת דברי תורה וברכה. אז את החלק הזה אני נוטה לעצמי. טיש הולדת לבארי, או ערב שאני הייתי קורא לו שירת הבאר. שירת הבאר, עלי באר, ענו לה. הבאר שרה וכולם עונים לה. באר חפרו השרים, קרוע נדיבי עם, במחוקק במשענותם. את הבאר יזכו גם ויזכה בארי לקבל גם חלק אלוקה ממעל, ולשוויון חברתי, לנשיאה בנטל יחד עם כולם. ואני מאחל לכם שתזכו לגדלו גם לתורה, גם לחופה וגם להרבה מעשים טובים. תודה לכם והרבה שירה ותמרה. פשוט לכבוד בארי ולכבוד שני ההורים שלו, שהם באמת בור סוד שלא מאבד טיפה. מכירים כל שיר שאתם תגידו, גם שיר שלא תגידו הם מכירים. ואני רוצה להשלים את ההערות האלה במחווה לחרוז העברי הקלאסי שעדיין לא נס לחור ולא פג טעמו. כתבתי את זה בצורת סיפור ילדים הכי קצר שכתבתי בחיים. כל הסיפור מתחרז על סיומת אחת. יש חריץ מסוכן באור ההר, ויש קפיץ בחריץ המסוכן באור ההר, ויש שפיץ על הקפיץ בחריץ המסוכן באור ההר, יש עציץ על השפיץ של הקפיץ בחריץ המסוכן באור ההר, יש חמציץ בעציץ על השפיץ של הקפיץ בחריץ המסוכן באור ההר, ויש ציץ לחמציץ בעציץ על השפיץ של הקפיץ בחריץ המסוכן באור ההר, ויש מיץ בתוך ציץ החמציץ בעציץ על השפיץ של הקפיץ בחריץ המסוכן באור ההר, וילד אמיץ שהציץ לחריץ, נרביץ והשפריץ את המיץ מציץ החמציץ והציץ על השפיץ של הקפיץ בחריץ המסוכן באור ההר, והסיפור נגמר. בסוף ההזמנות כתבנו נא לאשר רגע. חשבנו שאנחנו פונים לאנשים, מסתבר שהדבר הזה הוא בעיקר כדי שאנחנו נזכור שצריך להתקשר אליה ולאשר את ההגעה, למה מי מתקשר, נגיד לי. רק בישראל באים לאנשים בטענות, למה אתם לא מאשרים הגעה? אבל הם אומרים, אישרנו, אבל לא, זה היה לחתונה, עכשיו לא לילד. בישראל, רק בישראל. יודעים מה? רק מעניין
אפשרו לנו לבחור את מספר תעודת זהות של, של הילד, של בארי. ממש כמו במספרי טלפון. נתנו לנו רשימה, אמרו, אתם רואים, יש כאן את אלה, את המספרים שמסתדרים יפה, כמו לכם. ככה. תסתכל על המספר שלו, המספר מסודר, יפה. רק בעדה, זה רק פרסונל, בקיצור. כמה משרד הפנים שולטת, אין עליה. אחרי הלידה, כן. הילד נולד בשלג הגדול של ירושלים, היה פיצול במשפחה. אלה היו ימים באמת בלגן. הימים של השלג בירושלים, היסטוריה. אתם לא ירושלמים. הילד נולד במצור. כן, באמת. היה יפה מאוד בירושלים. הכל, הכל היה בלבן. אפילו במאה שערים כולם עבדו בלבן. באמת, בשבוע הזה היה מאוד יפה. על יומיים שלושה אחרי זה אני צריך להגיד מזל טוב, אין ברירה, מצלצל לרחלי. נגיד מזל טוב, כשכבר התאוששה קצת, יום וחצי נגיד, אחרי הלידה, משהו כזה. אנחנו עברנו כמה לידות, יודעים, לידה זה לא דבר פשוט, וזה, אתה יודע שאנחנו מקפידים תמיד מזל טוב, וזה, וזה שיקה, ועד אפריל לעצמנו. לבוא לבקר אחרי זה, כשלי כבר מאוששת קצת, ולא, לא לעשות בלגן. אז היא מרימה לי ואומרת, לא, מזל טוב, רחלי, כאילו שזמות הילדים, וזה, כן, איזה... פשוט משה קטן, איזה יופי, ואיך את מרגישה? כן, בסדר, לא נורא, קצת מתוששת, הכל בסדר, יופי, אני כבר בא לסגור. ואז היא אומרת לי, שמע, פתח יומן רגע, 26 לפברואר, איך אתה? לא, כי רוצים לסגור עם הזאפ, תגיד, את מטורפת, את מטורפת, אנחנו חשבנו אחרי הלידה הזאת חצי שנה, לא תבוא למופעים, לא שום דבר, לקפוץ הביתה לבקר, איזה לא תבוא, מי לא תבוא. לקחנו שבועיים חופש מהמופעים. ואז שבוע, בשבוע השלישי, היו לי שישה מופעים עוד השבוע, ולששתם היא הגיעה. כל הכבוד. באמת כל הכבוד. נמרה אישה הזאת, יופי, תודה רבה. זה לא שסיפרת את כל הילד, זה בסדר גמור, באמת, ותודה לשול גם, וכל העבודה שמשקיעה. שונא קהל שהכל מגיע לו. הכל מובן מאליו, נאנסי ברנדס, מה זה הדבר? עכשיו, היה הכל ועכשיו נאנסי. התרגלו, התרגלו. ולא רק זה, יש לי כל הסיבות להיות מודאג הערב. בוא נגיד שרגשות מעורבים כבר. מצד אחד, אני נורא מתרגש. שאני לוקח, תראה איזה שקר אני. אני לא, אל תצפו, אני לא אגיד שום. אני מתרגש. כי אני לוקח חלק בערב כל כך, כל כך חשוב, החבר שלי. אבל מצד שני, אני מופיע בהתנדבות ויש לי כאבים. זה קשה, לא רק בהתנדבות, גם שילמתי כסף בשביל להופיע, ולא כאן רומני. באמת, שמתי כמעט 200 שקל שם, בגלל שאני לא נגעתי בבשר, אבל באמת, זה המון המון כסף בשבילי. זה הרבה. זה לא תחשוב שלא הייתי בשוק כשראיתי שצ'רסלה ניגשת עם העטפה ל... לא, זה לא מעטפה, זה היה משהו... לא, זה הייתה כלויה ששלחתי לחברים שלי ומברשתי. אבל שמעתי ש... אל תוסיפו חברים, אל תוסיפו, כי אני גם ככה. עכשיו שתדעו ש... אני אספר לכם על הבארי, שאני חושב שאני... אדריכל הרוחני של הילד הזה. אדריכל הרוחני, זה נשמע טוב, אין לך מה לדאוג. כי כבר אנחנו חברים כמה שנים, כל הזמן הוא שואל אותי, ננסי, איך זה? איך זה תינוק בגיל כזה מבוגר וזה? אני אמרתי לו, תשמע, אם אני הייתי בגילך, בטח לא הייתי עושה את ילדים וזה. אבל... אני שמח מאוד שיש לו ילד. הילד הזה בגלל המקצוע של ההורים בטח יש לו בגנים גם משהו מעינת שרוף, גם מגבי ברלין, כי באמת זה משפיע. הילד הזה עוד מעט הוא יעשה פיפי על השולחן וירקוד וזה, זה לא...
זה דברים ידועים, אבל אני, הוא מסובב איתי וכל הזמן הוא שואל לנסי, איך זה לחיות עם אישה צעירה? אז אני לא פעם אמרתי לך, נכון? שעד היום אני לא עומד בכל ההתחייבויות האלה, ואני לא היחיד שלא עומד. חברים שלי, בוא נעצור פה. אני רוצה שנאחל באמת מכל הלב לאיש היקר הזה ולרחלי המון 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 מזל טוב. תודה, תודה, תודה. נאסר ברנדס, תודה רבה. תראה, עד גיל שנה אסור, לפי חוקי מדינת ישראל אסור, אלא אם כן ניסה לרומניה. אני מדבר ברור גם עוד 20 שנה, מה את אומרת על הפנים שלו? מקסים. כן, יאללה. מקסים, אלבא ליאללה, אלבא ליאללה. אני זוכר שאת באחד, אולי בו יותר מאחד מופעים, עלית ושר את שיר הפלפל. בוא ננסה. ראשון, על הולדת הבן, שם נהדר אגב. שני, על חתימת החוזה, הדרקוני יש לומר. אני לא עורך דין, לא מבין בעורכות דין, אבל תשאלי את משה, הוא כבר יש לו ודק בזה. ברגע שילדת את בנך הראשון, חתמת על חוזה דרקוני עם האושר ועם הפחד. מהיום עד יום מותך, בעזרת השם, בגיל מאוד מאוד מאוחר, נכון? מקובל עליך, כן? בעזרת השם, לילה לילה, תיכנסי לחדר, חצי לב שלך ישמח כפי שלא שמחת אפילו שמילאת את זפה, חצי לב שלך יתמלא בפחד ודאגה כפי שלא הרגשת בעולם, אפילו שלא נמכרו כאן כסיכוי דימון. מה? זה נכון, נכון. זה נכון, נכון? מה יקרה אם הוא יפלא ומשה יקורא? זה שטויות, זה שטויות. אני עשיתי כזה דבר עם אשתי, קבענו יום יום. ביום ראשון היה תורה, היא קמה סדרת הכל אני משכתי לישון, ביום השני התינוק צורח, בוכה אני לא קם, היא נראה איש, האיש, האיש, אמר לי, אני לא התערבתי בתור שלה, אכלתי תרבי בתור שלי. מאמין אם זה מאמין, הולך! שקובי התחיל לספר את העניין הזה של נפרדנו בזמן הלידה, כלומר רגע אחרי שבארי נולד אני נסעתי להופעה בתל אביב, היא נשארה בירושלים והעיר הפכה לנצורה ואי אפשר היה כבר להגיע. יחד עם זאת היא לקחה את העניין הזה בגבורה, הייתי אומר, כמעט ולא שמעתי ממנה תלונות תוך כדי זה, לא לפחות לי זה נשאר הרבה, כי אני לא היה לי קל עם כל העניין הזה מההתחלה, גם הגיל התחיל לשחק אצלי, אבל אני באמת אוהב ומעריץ את רחלי היות ו... יש לה
אולי אני מתחיל את זה שאני מרגיש שיש לה נפש של חסיד. היא כזה, היא שמחה כזה, וחוץ וזה... היא כל כך... כל כך מלבבת אותי. שזה... שאני מבין, אני יודע. לא יצאתי נפסד, נכון? בעניין... לא יצאתי נפסד, אני שמח, והכל טוב. הוא תטפל בילד, תטפל בילד, ו... כבודו מפורם. אישי כאן היד, סירתו והסיבה שלי,